זאת תעודה של סיום הלימודים של התואר של יונתן, הוא למד מנהל עסקים. את תעודת סיום התואר הראשון של בנם, יונתן קן דרור, קיבלו הוריו ביום שבו נקבר. כל המורות שאמרו שהוא שטוטניק ושובבניק בתיכון, ביסודי, הוצאתי להם את התעודה, מתי אתם רואים? בסופו של דבר מי שרוצה מצליח. כשהתרחש הטבח ברעים, ההורים, אמיר ואלה, לא ידעו בכלל שיונתן במסיבה עם חברתו בשלוש השנים האחרונות, יעל רוזמן. זה נודע לנו ממש בסביבות 8:30 בבוקר, דרך חבר. מאז היינו סערורים ומחכים לתשובה, היינו כמו כל עם ישראל, לא יודעים מה קורה. כשהתחיל הירי, הם ברחו מהזירה עם חבר נוסף. יונתן נהג במכוני, דרס מחבלים, כשהגיע למחסום נוסף, הבין שאין ברירה. השלושה יצאו מהרכב כדי לברוח, אז כנראה יונתן נורא. יונתן לדעתי בתהליך של הבריחה מהאוטו לשול הדרך, חטף כדור אחד קטלני מתחת לצלעות בצד הגוף. זה כדור שלפי מה שהבנתי ממומחים, לא אפשר לחיות יותר מחמש דקות. הבן שלי נרצח. בשביל אימא, המילה נרצח היא מילה כואבת שחורטת את הלב. גם יעל חברתו נרצחה, בני הזוג כבר דיברו על חתונה. הגורל הפגיש את ההורים של בני הזוג בפעם הראשונה בהלוויה של יעל. יעל הייתה בת בית, אשתי עדיין קוראת לה קלתי, אנחנו אוהבים אותה, היא אוהבת אותנו, חיינו באמת, אנחנו כהורים כבר... היו רעשים של מולכים למסד את הקשר. היינו שנה וחצי ביחד, והלך למסיבה, הוא וחברה שלו, ולא חזרו. לפני יותר משנה, במקביל ללימודי מנהל עסקים, הכנס יונתן כשותף במסעדת הראיס, מחנה יהודה, הסניף התל אביבי. הוריו היו גאים בו יותר מתמיד. הוא אמר לי, אמא, אני אצליח, אל תדאגי, אני אצליח. הוא היה כל כך גאה, והוא גם... הכיר תודה בזה שאנחנו נתנו את הדחיפה הקלה ועזרנו לו לעמוד על הרגליים, כי ידענו שזה מה שהוא צריך לעשות. הוא היה איש של אנשים, והייתי בטוחה כאיש של אנשים, הוא יצליח שם. בינתיים, עמרי, השותף של יונתן, מנהל לבד את המסעדה. איזה הזמן הזאת? 201. רוצים להתחיל את שמיצ'ורי? השבוע פרסם אמיר פוסט שבו הוא מעמיד את העסק למחירה. העסק שבנו טיפח והשקיע בו. אנחנו לא מחפשים לעשות רווח. זה לקחת את העסק, מישהו שימשיך את העסק, יתמוך בו, ואם ישים מדבקה על החלון שזה לזכר ג'וני או ג'ונתן, זה יעשה לנו גם טוב. מאז פרסם את הפוסט בפייסבוק, קיבל עשרות טלפונים מאנשים שרוצים לרכוש אותו. חשוב לי שמי שיקח את העסק, יעבוד שם, ישקיע את הנשמה שלו, יערים את העסק, וימשיך את המסורת של יונתן, של ג'וני, וגם ידע להנציח את זכרו שם. בגיל 28 סיים יונתן את חייו. כל התוכניות הגדולות שהיו לו כבר לא התממשו, אבל הזיכרון מהילד שרצה לטרוף את העולם יישאר בקרב אהוביו לנצח. אני רוצה גם לקעקע פה שמש ולכתוב ולזכור, להזכיר לעצמי שמקרניך הגדולות אלמד לזרוח, כי הוא הפיץ אור, אהבה, שמחה, וזה מה שאני הולכת לאמץ גם אני.